כשירדן נולדה, הרגשתי כאילו כל החיים שלי הובילו אותי לרגע הזה. שבו סוף סוף עשיתי משהו טוב, משהו גדול, משהו שישנה משהו. אין לירדן אחות גדולה בשם דניאל? כן. הדבר הכי חשוב שצריך לדעת על ירדן, שמסביר את כל מה שקרה לה אחר כך, זה שבלידה של ירדן... בלידה של ירדן שמעתי צעקה איומה מהרופא, מהאחיות, שרצו מיד לקרוא לי. ומה שאני ראיתי בחדר לפני שהתעלפתי זה היה... כבר מההתחלה היה ברור שהיא יותר טובה מתינוקת רגילה, כמו דניאל. היא ינקה יותר מהר, קלטה יותר רחוק, וקשת מושלמת, וזה תמיד היה יוצא נורא אומנותי. בגיל שבועיים לקחתי אותה לאבחון מחוננים, ואז שלא קיבלתי את התשובה שרציתי, לקחתי אותה לעוד אבחון. אני לא אוהבת להגיד על ילד שהוא פחות טוב או יותר טוב. יש ילדים שהם גאונים בלחטט באף, ויש ילדים שהם חכמים. היה ברור שהיא תהיה הבן אדם הכי מוצלח שאי פעם היה. אבל אז הגיע יונתן והכל השתנה. פשוט היה תינוק יותר טוב. הוא עשה משהו מיוחד? לא. היא הייתה ארוסה. היא הפסיקה לקבל קובבות, שתתה ויטמינצ'יק בלי דילול, ישר מהבקבוק. זה היה כאילו היא ויתרה. קיצר, יום אחד היה חם פיגוזים, אז לקחתי את הגן והשכשוכית. אז היה מותר, בסדר, תברו אותי גם על זה. הזזתי את הראש רגע לקנות סיגריות, ובין הילדים שצפו עם הראש למטה הייתה גם ירדן. היא ספציפית נכנסה לשם בכוונה עקב הדיכאון שתפס אותה. אני לא הבנתי מה קורה, ראיתי מנסה לטבוע, מכניסה את הראש, אבל לא הולך לה. היא הייתה שחיינית מלידה. מגיל 0 היא הייתה יכולה להחזיק את הנשימה ליותר משתי דקות. אל תשאל אותי איך אני יודע. אבל אם אתה רוצה, אתה כן יכול לשאול אותי כמה יהודים היו בארץ לפני קום המדינה. לפני שירדן הגיעה לקבוצה, אני הייתי נחשבת לשחיינית טובה. היא הייתה קילרית, קריש ברזל. ישר חתרה למטרה, למרות שהיא סקטה פרפר. חזר לה הביטחון העצמי. היא מצאה משהו שהיא הייתה טובה בו יותר מיונתן, שלא הצליח להחזיק את הנשימה יותר מ-30-40 שניות מקסימום. ואל תשאל אותי איך אני יודע. וכמה זמן דניאל הצליחה להחזיק את הנשימה? מי? מה קורה, המלך? לא מתחיל? אני מצלם, אני לא... טוב. איזה חמוד. מה עושים? מה זה? טוב. מה עושים? טוב, אנחנו נזרום על זה, נכון? כאילו, נבוא, נעבוד על זה, נגרום לזה לקרות. סבבה? השיר לא מוכן? לא כתבת את השיר? מה כאילו? אתה מבאס? מה, אתה כאילו מנסה לחרבן עליי? סתם, צוחק איתך, יא מלך, צוחק איתך. לא, השיר מוכן, כמו שביקשת, הכל סבבה, מוכן, יש רק איזה דבר אחד קטן שלא הצלחתי לתפור אותו עדיין, אבל זה יבוא. זה יבוא, אנחנו... תוך כדי, אתה יודע, תוך כדי הפלואו של היצירה. אוקיי. זה טוב, אל תדע. טוב, אני מאמין. זה סיפורה של ירדן שיודעת בסדר, אנחנו נחזור לזה אחר כך. היא פשוט מעולה וזו רק ההתחלה. היא שרדה את השונית והפכה לשחיינית. כל הבחורות פרשו כי אין הפודיום לא ניגשו. כן, ירדן זכתה בכל המדליות. סגנון חוזר ברבר חופשי לו, אל תיקחו את זה אישי, כן, זה סיפורה של ירדן. משהו שמתחרז עם דן, נחזור
אחרי השחייה מפקדת מצליחה, עולה אוניברסיטה, ירדן עכשיו עורך דינית. דקת לסיפורה של ירדן, אני לא רוצה לרוץ לירדן, חוס עמק היא פשוט מעולה, ויש לה שם של בת זונה. כן, ירדן השיגה את כל מה שהיא רצתה. ממתמחה בעליון, היא הפכה לשופטת בעליון. ומשופטת בעליון, לנשיאת העליון. וכשכבר לא היה יותר עליון בעליון, היא טסה לחלל החיצון. ושם היא מצאה את היסוד החדש שמספק היום חשמל לאפריקה, והיא קראה לו ירדניום. אבל אז מה? מה נשאר לעשות? הכל היא מצליחה זאתי. שלום עולמי? באינטרגלקטי? אבל אז, מה? מה ירדן? מה תעשי? לרפא סרטן ואיידס? ואז מה? למצוא את הסוד לחיי נצח? בסדר, אבל אז מה? לחזור בזמן ולמנוע את השביעי באוקטובר ולהוציא שיר על תפודים עם פנינה רוזנבלום שיזכה באירוויזיון? בסדר, אבל אז מה? מספרים לכם ילדים וילדות שכשמגיעים לפסגת הפסגות ומסתכלים מסביב אתם מגלים שאתם לגמרי לבד. כל החיים האלה אתם לבד, תדעו לכם. ואם אין אף אחד מעליך ואף אחד מסביבך, אז בסופו של דבר אתה מתחיל להסתכל למטה, ולמבט, אם לא ידעתם, יש כוח משיכה כל כך חזק שאפילו ירדן לא יכולה להתנגד אליו. וככה ירדן, אחרי שהשיגה את כל מה שאפשר היה להשיג, התחילה ליפול. אם היא נפלה, אז מה הסיכוי שלי? מישהו שגר בדירת שותפים ואין לו עבודה ולא מצליח אפילו למצוא חרוז לשם של אישה שעליה שילמו לו כל כך הרבה כסף כדי לכתוב את השיר הזה. כן, ככה אני מוצא את עצמי נופל עמוק יותר ויותר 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 ויותר. היא השיגה הכל, אבל היא הייתה ארוסה. היא הפסיקה לקבל קובבות, שתתה ויטמינצ'יק בלי דילול, ישר מהבקבוק. זה היה כאילו היא ויתרה. התחילה להסתובב בכל מיני מקומות מפוקפקים, מדרום לשדרות רוטשילד, כשהיה שם כל מיני אנשים בלי דוקטורט, כמו יניב. יניב היה נער בן 40, עולה חדש מאורוגוואי, שזה איפשהו באזור הקריות. לא היה לו כלום. רק תואר שני בהנדסת חשמל ו10 שנות ניסיון בהייטק, ושיער מהמם, על הקרשים, אפס. אבל למזלו, העיניים שלו ושל ירדן נפגשו. היא הבינה שזה הייעוד שלה, לעזור לאנשים אומללים כמו יניב. היא עזרה לו לעזוב את העבודה, חסרת העתיד שלו באינטר, ולהתאמן כדי שהוא לא יהיה היחיד בסטארט-אפ שלו שלא עושה איירון מן. אפשר לקרוא על זה יותר בסוף כרך א' של מקורות ירדן. כשהיא ראתה אותו חוצה את קו הסיום של הגולדן מן, שהשתייכות עוד יותר טובה מהאיירון מן, הבינה שיש משהו שמרגיש יותר טוב מלהצליח בעצמך, וזה לעזור לאחרים להצטיין. וגם לי היא עזרה. אני עכשיו מצוינת. ירדן עזרה לי להצטיין, ועזרה לי לעזור לאחרים להצטיין. ביחד, בחברה שלה, עזרנו לעזור לאנשים להצטיין לאנשים. אבל זה לא הספיק לה. כי למרות שאנחנו הכי מצוינים, היה גבול למספר האנשים שיכלנו לרנן. אז היא עשתה קורס דיגיטלי עם ה-AY שלה, Artificial Intelligence, כדי שכל בן אדם בעולם יוכל להוריד אותו ולהפוך למצוין, באמצעות מספר מצומצם של מפגשים בעלות סמלית, באופן יחסי, בכפוף לתקנון, עם אפשרות לליווי נוסף על ידי אחד המדריכים המוסמכים. כמוני. פרטי בבית. הכל הלך מצוין. אף אחד לא חשב שככה זה ייגמר. פתאום האיראנים עם 1,000 פצצות אטומיות, קים ג'ונג און כובש את דרום קוריאה ונהיה רזה,
יאיר נתניהו מצליח לשכנע את כולם שהוא סטרייט, וכל זה בזמן שוונוס בנסיגה. לא הבנו what is happening, איך הם יהיו כל כך טובים פתאום בכל מה שהם רצו לעשות. זה כאילו מישהו הפך אותם לגרסה הכי טובה של עצמם, לגרסה המצוינת. ואז הבנו, כמו שאתם כבר הבנתם לפני איזה 10 שניות, הם כולם סיימו את קורס המצוינות האינטרנטי של ירדן שר. פלוס דיווי שירדן מדריך מוסמך. היא הייתה עמוסה, קובבות, ויטמינצ'יק ומיטרה. כשירדן הבינה שהכוח הזה שהיא נותנת לאנשים, המתנה הזאת, אני אומר מתנה כי זה היה כמו חינם, רק 50 תשלומים נוחים של 999 שקלים כל אחד, לה זה בטוח עלה יותר. באופן יחסי, איפה הייתי? היא לא הבינה שמצוינות יכולה לעשות רע בעולם הזה. איך אפשר היה להבין את זה? זה אחלה טוויסט. כשהיא הבינה שהכל תלוי איך משתמשים בה, היא סגרה את העסק, מחקה את artificial intelligence מהאינטרנט, אומרים שהיא אפילו צבע לשחור. שזה לא צבע של מצוינות. היא שחררה את יניב לחופשי. אומרים שמעולם לא הפסיק לרוץ, לדווש ולשחות. הוא פשוט יותר מדי בכושר. שום מכשול טבעי לא עמד לפניו. ואז גם היא נעלמה. כל מה שהשאירה מאחוריה היה פתק, שעליו כתובים 10 טיפים להצלחה במבחן אמריקאי. הם עובדים. אני יודעת מה היא עשתה. סיפרה לי כי אני חברה הכי מצוינת שלה. היא הבינה שהיא היחידה שיכולה לפתור את הבעיה של העולם, שהוא לא מספיק מצוין, כמו שהיא פתרה את הבעיה של המתמודד האילם והחירש לראשות איטליה ג'ורג'יו, שזכה כמובן בבחירות. In the New York Times this weekend, what's happening in Italy is scary and it's spreading. So what do you want to say to critics? אבל אפילו היא לא ידעה איך מתקנים את העולם, איך הופכים אותו למצוין. והיה רק פתרון אחד. היא נסעה לעיר מבודד שלה בקריבים, שם היא החביאה את העותק הפיזי האחרון של הקורס הדיגיטלי שלה למצוינות. היא צפתה בו שוב ושוב, וכל פעם הופכת להיות מצוינת יותר, מלוטשת יותר, מדויקת יותר, עד שהיא הפסיקה להיות בן אדם והייתה רק מצוינת. היא הייתה יותר מדי טובה בשביל העולם הזה, אבל יום אחד היא תחזור אלינו, שנהיה ראויים אליה. אני ירדן, כולנו ירדן, גם אתם יכולים להיות ירדן.